שלום לכם, ערב טוב. בעוד 4 שעות ינעלו דלתות הכנסת, הרשימה אותה, מתמודדות לכנסת טיסה גרנה. האם יהיו ייחודים נוספים שישנו את המפה הפוליטית? וגם הקרב על הדמוקרטיה הישראלית, האם החלשת שומרי הסף ומערכת המשפט עשויה לפגוע בחוסן הלאומי של ישראל? נגידת בנק ישראל לשעבר פרופסור קרנית פלוג תהיה איתנו. וגם על אורי זוהר, גיבור תרבות ישראלי שהגדיר את הישראליות וחצה את הקווים אל הגלותיות, יש שיאמרו. הבמאי דני רוזנברג מחזיר אותו אל זירת הפשע, המקומות שבהם צילם את הסרטים, שהפכו לנכסי צאן ברזל של החילוניות בישראל. מתחיל. כאמור, הערב יסגרו הרשימות המפלגות המתמודדות לכנסת ה-22. האם נזכה לראות חיבור של הרגע האחרון? איתנו באולפן פרשננו הפוליטי יואב קרקובסקי. שלום יואב. שלום שלום. ובמשכן הכנסת, מקום הגשת הרשימות, נמצאת כתבתנו יערה שפירה. שלום יערה. שלום ליאת. תמונת מצב אצלכם כרגע? כן, טוב, אז נפתחו כאן הדלתות של האולם מאחוריי, שבו יושב השופט חנן מלצר, שם מגישים את הרשימות מ-4 עד 10, המועד האחרון שאחריו יסגרו הרשימות. הספיקו להגיש רק 3 בינתיים, ש"ס, צדק של אבי אלאו והרשימה של נשות אמבש. רוב המפלגות הגדולות יגישו לקראת הערב, יותר מאוחר. כמה שאלות, כפי שאמרת, נותרו פתוחות כמיטב המסורת ממש עד הדקה ה-90. האם יהיה איזשהו שינוי ברשימת כחול לבן, כמו שרמזו שייתכן? כנראה שהתשובה היא לא. מי בדיוק השריונים של אמיר פרץ, אנחנו עדיין לא יודעים, נדע כשהם יגיעו כנראה קצת אחרי 7 בערב. ושאלת איתמר בן גביר שנשארה פתוחה, אנחנו רואים את ההודעה של עוצמה יהודית שמציבה מעין אולטימטום לימין המאוחד, אומרים אנחנו מגיעים בשעה 8 להגיש את הרשימה של עוצמה יהודית, בלי מפלגת נועם, ויתרו על הייחוד עם נועם, אומרים שזה מחלוקת עקרונית, כי בנועם לא רוצים שיהיו מועמדים שאינם חובשי כיפה, ובעוצמה יהודית רוצים. בכל מקרה, זה מאחורינו מבחינת תרגילי המסע ומתן, אבל האולטימטום הזה של עוצמה יהודית, של איתמר בן גביר, שאומר עד 8 אנחנו נותנים לכם, ואז נרוץ לבד. אנחנו רואים גם ניסיונות מגעים עכשיו של הרגע האחרון, הצעות מצד לצד. זה כנראה ייגמר שוב בדקה ה-90. כן. יערה, עד שם אנחנו נשוב אלייך בהמשך. תודה רבה לך. יואב, יהיה איחוד בימין? זה מתרחק. זה מתרחק, אבל אני אגיד לך יותר מזה. 3 מ-4 מצמרת איחוד מפלגות הימין, אתמול נתנו את השם המתפתח, נדע היום בערב אם באמת הם הולכים עליו, ימינה. 3 מ-4 לא רוצים את האיחוד הזה. איילת שקד לא מתלהבת, נפתלי בנט ממש מתנגד, רפי פרץ מאוד לא רוצה. היחיד שאיכשהו מבחינתו איחוד כזה יכול אולי להיות טוב יותר, זה בצלאל סמוטריץ', למרות שמבחינתו ההישג המרכזי הגיע, וזה איילת שקד ונפתלי בנט שחוזרים לעבוד יחד איתו ביחד. את זה הוא מאוד מאוד רצה שיקרה. היה לו קשה לנהל את החיים הפוליטיים של איחוד מפלגות הימין יחד עם רפי פרץ, מאוד לא מיומן פוליטית. הוא אוהב בסך הכל לשחק בפוליטיקה, והוא פוליטיקאי מוצלח, ועם איילת שקד ונפתלי בנט זה יותר נוח. הוא היה אולי רוצה לראות את האיחוד הזה עם בן גביר מתרחש. אנחנו בדקות האחרונות מגלים שכנראה אולי הוא נתן איזושהי הצעה קצת יותר נדיבה לבן גביר, אבל היא לא הועברה עדיין לעוצמה יהודית, וזה נמצא עדיין בדיאלוג בתוך איחוד מפלגות הימין. שם אין רצון אמיתי להפגין איזושהי שבירה כלפי בן גביר. אני מרגיש שהם מנסים להביא אותו לכדי מצב שהוא זה שיהיה אשם במפלת המגעים האלה. הדבר המעניין הוא שאם בפעם הקודמת, בשעות האלה, ראינו את ראש הממשלה בנימין נתניהו דוחף את ידיו עמוק לתוך העיסוק הזה של חיבור של עוצמה יהודית יחד עם איחוד מפלגות הימין, עכשיו אנחנו לא רואים את הדבר הזה. יש לזה כנראה סיבה ונימוק הגיוניים. כנראה שגם בנימין נתניהו מבין שהתרומה האמיתית, הסגולית, של עוצמה יהודית לרשימה הזאת היא לא מאוד מאוד גדולה. יותר מזה, יכול להיות שדווקא חיבורה של עוצמה יהודית לרשימה שהיא אמורה להיות גם חרדלית אבל גם ליברלית, תרחיק מעליה מצביעים שלא יוכלו למצוא לעצמם אלטרנטיבה אחרת, כמו הימין החדש בפעם הקודמת, והקולות האלה עשויים ללכת לאיבוד, ואולי אפילו לחצות את הקווים למחנה השני. המפלגה הבאה שיש בה יותר, הכי הרבה חופשי כיפות, את יודעת מי היא? כחול לבן.
היא עשויה להיות, באמת, היא עשויה להיות, הרי זאת לא מפלגת, גם עכשיו בוחרי הליכוד לא רואים בה באמת שמאל, כאשר צבי האוזר נמצא בה יחד עם בוגי יעלון ויועז הנדל, היא לכך ובהתאם לזאת, היא עשויה להיות המרוויחה, לכן אני לא רואה לחץ גדול שמופעל מצידו של נתניהו להגיע להסכמים, בניגוד למה שהיה היום הזה בדיוק, 21 בפברואר, סגירת הרשימות, לפני 4 חודשים. בהיסטוריה, זה היה בהיסטוריה. יואב, תודה רבה לך. רחוק ממש. אנחנו כעת לעוטף עזה, בסמוך למקום האירוע אתמול, נמצא כתבנו לענייני צבא, משה שטיינמץ. שלום, משה. שלום, ליאת. תמונת מצב אצלכם כרגע? כן, רגוע מאוד ושקט היום בעוטף עזה. חזרה לשגרה הייתה כאן כבר משעות הבוקר המוקדמות, ליאת, כאשר דובר צה"ל אומר, להבנתנו, המחבל הוא מפגע בודד, גם במובן שהוא נכנס לבד לישראל ואין מחבלים נוספים, אבל בעיקר במובן שהוא לא נשלח על ידי חמאס לבצע פיגוע שעליו ישראל צריכה להגיב ולהפר את הרגיעה שיש כאן בשבועות האחרונים, אלא פעולה עצמאית. ולא תהיה תגובה של צה"ל, זו המשמעות של הדברים של דובר צה"ל. ויש עוד קצת פרטים חדשים שאנחנו לומדים בשעות האחרונות על מה שהתרחש כאן במהלך הלילה, אירוע ארוך מאוד, שאורך כשעתיים מהרגע שהמחבל חוצה ממש מטרים מאיתנו את גדר המערכת ונכנס לישראל עד הרגע שהוא מחוסל, חולפות שעתיים. הוא מזוהה על ידי תצפיתניות, כשהוא במרחק של 250 מטרים מהגדר, עוד בצד העזתי שלה, ואז התצפיתניות לא מזהות שהוא חמוש, רק כשהוא מגיע אל הגדר עצמה, הן רואות שיש עליו נשק. בשלב הזה, כוח, כיתה של גדוד גולני, שמחזיקים כאן את הגזרה, כן. כבר מגיעים לנקודה, וכשהם פורקים מהרכב, מתחילים חילופי אש בינם לבין המחבל, ואנחנו יודעים שישנם 3 פצועים בעצם מאותם קצין ושני חיילים, ואז מגיעים לכאן כוחות גדולים מאוד, כולל סגן מפקד החטיבה הדרומית באוגדת עזה, והכוחות מבינים שהמחבל נמצא בעמדה צהלית נטושה, צריך לומר, עמדה לא מאוישת, על סוללת האפר, סוללות שיש כאן לכל אורך גדר המערכת. היישובים כבר מאובטחים, היישובים כאן באזור עם כוחות שהצבא שולח כדי למנוע את תרחיש האימים של חדירה ליישוב, כן. ופיגוע נגד אזרחים בתוכו. יש כאן הרבה מאוד לוחמים, כמה עשרות, והחשש הגדול הוא שבמהלך הפעולה לחיסול המחבל יהיה ירי דו-צדדי, לכן זה לוקח כל כך הרבה זמן. הצבא גם יורה פגז על העמדה, על עמדה צהלית, כדי לחסל את המחבל. כן. בסופו של דבר, כוח בפיקודו של סגן מפקד החטיבה הדרומית עולה לעמדה, מסתער ומחסל את המחבל, כאמור, שעתיים אחרי שהוא נכנס לתוך שטח ישראל. משה, תודה רבה לך. תודה רבה. וכעת אני רוצה לומר שלום לפרופסור קורנית פלוג, שלום לך. שלום. לשעבר נגידת בנק ישראל, היום סגנית נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה, הוא מרצה באוניברסיטה העברית. את יודעת, מדברים המון לקראת הבחירות האלה, לא רק לקראת הבחירות האלה, גם לקראת הבחירות הקודמות, ועוד קודם לכן על כך שהדמוקרטיה הישראלית בסכנה, הדמוקרטיה איננה דבר מובן מאליו. גם את סבורה שהדמוקרטיה בישראל בסכנה? אני לא חושבת שהדמוקרטיה בסכנה, אבל אני חושבת שבהחלט יש ניסיונות להחליש כמה מהמוסדות המאוד מרכזיים בדמוקרטיה, בראשם את בית המשפט העליון. מצד מי? מצד המערכת הפוליטית. את מתכוונת לראש הממשלה? את מתכוונת למפלגת השלטון? אני חושבת שכן, אנחנו רואים בהחלט מפלגות שפועלות לכיוון הזה, ואני חושבת שזה מרכיב מאוד מאוד חשוב בדמוקרטיה הישראלית. בסופו של דבר, דמוקרטיה זה לא רק שלטון הרוב, אלא זה גם ההגנה על זכויות המיעוט, וזה תפקיד מרכזי של בית המשפט העליון. אז בואי, אנחנו רואים בית המשפט העליון, בואי בכלל נדבר על המערכת הזו שהיא מערכת ציבורית, אבל היא לא מערכת פוליטית. את היית למשל חלק ממערכת כזאת, מה שנקרא, בתור נגידת בנק ישראל. קודם כל, אני רוצה לשאול אותך, האם גם את היית נתונה ללחצים פוליטיים במשך שנותייך כנגידת בנק ישראל, שהרגשת שהלחצים האלה חוצים קווים אדומים? אני חושבת אני לא יכולה להגיד באופן כללי שהייתי נתונה ללחצים, אני חושבת שחלק מהדיון שהיה אמור להיות מקצועי, לפעמים הפך לאישי, וזה בהחלט לא נעים. מצד שני, אני חושבת שכאשר אתה נאמן לאמת המקצועית שלך, אז זה הרבה יותר קל. את יכולה להבין למה במשך השנים בכלל, ואולי בשנים האחרונות בפרט,
כל הנושא הזה של השירות הציבורי שאינו נבחר הופך לעתים לסוג, מכנים אותם פקידים, מכנים אותם אליטות, כאילו יש איזשהו מרד של, איך נקרא לזה, ההמונים כנגד הפקידות הבחירה? אז אני ממש לא חושבת שזה ההמונים. אני חושבת שלא פעם המערכת הפוליטית או שר כזה או אחר, נוח לו לתלות את הכישלונות שלו בעצם בפקידות. איפה ראית את זה למשל? אני חושבת שאנחנו מדי פעם שומעים אמירות כאלה או אחרות, אני לא אכנס לדוגמאות ספציפיות, אבל אני חושבת שדווקא כשמסתכלים על סקרים ונעשים על ידי המכון הישראלי לדמוקרטיה, מכון גוטמן, סקרים לגבי האמינות שהציבור רוכש, למשל לבית המשפט העליון, היא בהחלט גבוהה, היא הרבה מעל 50%. לעומת זאת דווקא האמון שהציבור רוכש, רוכש לממשלה הוא נמוך יותר, או למפלגות נמוך עוד יותר, כך שזה לא הציבור, אלא אני חושבת שזה יותר המערכת הפוליטית. את, כשכיהנת כנגידת בנק ישראל, התמודדת מול שר האוצר, משה כחלון, בנושאים שונים, כמה קשה לומר לא לאחד השרים החזקים ביותר? אז אני חושבת שאם אתה בא עם עמדה, אם אתה נאמן לעצמך ולעמדה המקצועית שלך והיא מגובה בעבודה שנעשית מאחוריה, אז זה בהחלט לא קשה להגיד לא. אם כי שוב, זה כמובן לא נעים ברמה האישית כשהדברים הופכים להיות אישיים. אני מאוד ניסיתי לשמור על דיון ענייני, זה בדרך כלל עזר, לא תמיד. לו השר כחלון היה שומע על הצעותייך המקצועיות, ואת הפצרת פה שוב ושוב כן להעלות מיסים כדי להטיב את השירות לאזרח, מה שהוא לא עשה בסופו של דבר, משיקולים שהוא יקרא להם אג'נדה, יש אנשים שיגידו שזה שיקולים פוליטיים, היום היינו נמנעים מהגרעון התקציבי העצום? אז ברור שככל שהיה טיפול יותר מוקדם בגרעון, והסימנים לכך כבר היו הרבה לפני התקופה האחרונה, אז הטיפול שהיה נדרש בסופו של דבר היה פחות דרסטי. אנחנו אחרי הבחירות כנראה נצטרך לעשות איזשהו טיפול מאוד מאוד משמעותי, אם זה בצד ההכנסות או בצד ההוצאות, ואפשר היה לעשות את זה הרבה יותר בדורג. אבל יש דוגמאות נוספות, למשל, העלאת גיל הפרישה, נושא שכבר נמצא על הפרק המון המון זמן, ונדחה כי הוא לא, אולי לא פופולרי פוליטית, וזה ברור שכשזה יעשה, אם זה יעשה בעוד כמה שנים, אז הצורך לעשות מהלך דרסטי, שיהיה הרבה יותר כואב, יהיה הרבה יותר גדול, בעוד שאם עושים את זה מוקדם, אפשר לעשות תהליך הרבה יותר מדורג והרבה פחות כואב. כמה זמן התרעת בפני השר כחלון ואמרת לו, אם אתה לא תעלה מיסים, בסופו של דבר אנחנו נגיע לגרעון העצום הזה שנחשף בעצם? בעצם הבחירות, ממש ברגע הבחירות, ופגע בכחלון עצמו. הדיונים האלה היו לאורך הרבה מאוד זמן. אני זוכרת שב-2017 היו הכנסות מיסים מאוד גבוהות, והיה אפילו רצון להוריד מיסים, וזה היה ברור שזה הכנסות חד פעמיות. בסופו של דבר הדבר הזה נמנע. אבל המגמות שאנחנו רואים עכשיו של התרחבות הגרעון, הן ממשכות לפחות במהלך השנה וחצי האחרונות. ולך היה ברור שהשר כחלון עושה את זה משיקולים פוליטיים, שלא להצטער כשר אוצר שמלא את גביית המיסים מהציבור, הוא הרי בא עם אג'נדה חברתית מאוד מאוד ברורה, אולי הוא לא יכול היה להרשות לעצמו, למרות שלשיטתך זה היה הצעד שהיה נכון לעשות מבחינה מקצועית. אני חושבת שהאיזון בין הפקידות שמסתכלת לטווח יותר ארוך ופחות מונעת משיקולים קצרי טווח, לבין השיקולים של השרים באופן כללי, שהם הרבה יותר ממוקדים בטווח הקצר, האיזון הזה קצת נפגע. לחזור לנושא של הפקידות או השירות הציבורי, אני חושבת שהשירות הציבורי, היתרון שלו, הוא בשני דברים. קודם כל, הוא מייצג את כל הציבור, ולא איזשהו אינטרס צר, אינטרס צר של שר כזה או אחר. והדבר השני זה שיש לו גם את החובה וגם את הזכות להסתכל לטווח ארוך. ולכן אני חושבת שכל כך חשוב לשמור על שירות ציבורי מקצועי, ולא ללכת לכיוונים של פוליטיזציה של השירות הציבורי. ואם יהיו פוליטיקאים שיגידו שאנשים כאלה, כמו פקידים בכירים בשירות הציבורי, בעצם יושבים שם וחוסמים אותם מלממש את האידיאולוגיה שלהם, שבשמה הם נבחרו לכנסת? אני חושבת שחשוב מאוד האיזון הזה, והפקידות הציבורית מחויבת לציבור, שמסתכלת כאמור לטווח קצור, לטווח ארוך, היא בעצם האיזון אל מול סדרי עדיפויות שהם הרבה פעמים מאוד ממוקדים בטווח הקצר. וזה בשיטה אצלנו, בשיטת הממשל אצלנו, זה מרכיב מאוד חשוב בבלמים ובאיזונים. אבל יש שוב ושוב ניסיונות לשבש את המרכיבים האלה. את בוודאי ראית את זה בשנים שאת היית נגידת בנק ישראל.
זה נכון, וזה בהחלט... איפה ראית את זה בעיקר? זה בהחלט מדהים. באיזה מערכת הכלכלית, המשפטית, איפה ראית את זה? אני חושבת שאנחנו רואים את זה גם במערכת המשפטית, כמובן כל הנושא של היועצים המשפטיים או מבקר המדינה, אבל גם שמענו התייחסות לאפשרות להזיז ממקומו את ראש אגף התקציבים, שממלא תפקיד שתמיד היה תפקיד לא פוליטי, ואני חושבת שהדברים האלה בהחלט מדהיגים. מדהיג אותך? מדאיג אותי, כי אני חושבת שיש כאמור חשיבות מאוד גדולה גם לשומרי הסף וגם לפקידות המקצועית שמשרתת באמת את הציבור הרחב. למה כל כך מסוכן הנושא הזה של הזזת ראש אגף התקציבים? כי יש לו תפקיד מאוד חשוב בשמירה על הקופה הציבורית למען הציבור כולו. כאילו הוא עומד כחיץ בין האוצר למשל לבין הקופה, ומונע משר האוצר לעשות שיקולים שהם לא תמיד שיקולים מקצועיים? אני חושבת שהוא עומד בראש מערכת שאמורה להסתכל לטווח יותר ארוך. אני חושבת שגם מעבר לכך, האפשרות לפוליטיזציה או חסימה של הפקידות המקצועית הבחירה, יכולה למנוע מאנשים טובים לרצות להיות חלק מהמערכת. יש סיכוי שאנשים כאלה ימנעו מלעשות את התפקיד בצורה שבאמת משרת את הציבור ולעמוד מול השר שיכול להיות פוליטי. וזה בהחלט יכול לדרדר את איכות השלטון, הממשל בישראל. זאת אחת הסיבות שאת, אחרי שאחזת בתפקיד בכיר כל כך בשדה הציבורי, נגידת בנק ישראל, בוחרת לעבור למכון הישראלי לדמוקרטיה, כי את חשה את הסכנה? אני חושבת שבהחלט יש קשר הדוק בין התהליכים הדמוקרטיים לבין הנושאים הכלכליים. אגב, זה גם נושא שלמשל חברות הדירוג, אחד מהדברים שמסתכלים עליהם, הוא החוזק של המוסדות, ובראשם הרשות השופטת. אז הדברים האלה משפיעים גם על הכלכלה, והם משפיעים גם על החברה, ולכן זה מאוד מעניין אותי. עכשיו ברשותך, אני רוצה עוד להספיק לשאול אותך שאלה כלכלית נטו, אם את עדיין מתעניינת בתחום, מכיוון שאנחנו, את יודעת, מודאגים מירידת שער הדולר, ירידת שער היורו, ואני רוצה לשאול אותך מה לדעתך צריך לעשות כעת. אז אני בהחלט מתעניינת בתחום, אבל כמו שאמרתי לאורך שלכם, אני לא אענה על השאלה הזאת. אני חושבת שיש עכשיו מי שמופקד על הנושא, ואני לא מתכוונת לחוות דעה בעניין. אגב, מה את חושבת על העובדה שלתפקידים בכירים, כמו שופט בית המשפט העליון, נגיד בנק ישראל, מביאים אנשים שהם, איך נגדיר אותם? יורדים? אז אני יכולה רק לומר לגבי הנגיד שאותו אני מכירה היטב, שאני חושבת שזו בחירה טובה מאוד, הוא איש מקצוע מהמעלה הראשונה, ובכלל נגידי בנקים מרכזיים, מסתבר שזה תפקיד די גלובלי, למשל הנגיד של הבנק האנגלי, הוא בעצם קנדי, הוא היה נגיד הבנק בקנדה, והתפקיד הזה הפך להיות יותר גלובלי מאשר בעבר. פרופסור קרנית פלוג, אני מאוד מודה לך שבאת אלינו, תודה רבה לך. תודה לך. ובמעבר אחד, אנחנו עכשיו אליך, כתבנו רועי ינובסקי, אנחנו מדווחים כבר כמה שעות על שריפה ביישוב בית מאיר בערי ירושלים, ואתה שם רואי מה קורה שם כעת. כן, ליאת, ומאחורי את יכולה גם בטח לראות את השן הרב שנמצא ממערב לבית מאיר, שם זה מוקד של השריפה, וצריך להגיד, קו הבתים הראשון שהוא נושק לשריפה, אפשר לראות בבית מאיר, יש פה בתים שממש יושבים על היער, פונה כבר לפני כשעתיים, בעיקר בגלל השן, הרוח כאן לטובת צוותי הכיבוי באופן יחסי, כלומר אין סכנה ממש מיידית שהאש תגיע לבתים כמו שהיה כאן לפני שנתיים, בשריפה הגדולה שהביאה כאן להרס לעשרות בתים, יש כאן 15 צוותי כיבוי, ופחות או יותר יש כאן רגיעה בשעות האחרונות, וההנחה היא שעוד מעט הגיעו גם לשליטה כאן בשריפה. מה שאנחנו לא רואים כאן כמעט, חוץ ממסוק אחד, זה מטוסי כיבוי. אין כאן מטוסי כיבוי של הטייסת המשטרתית. נאמר לנו מגורמים כאן שעוסקים בנושא, שהם מקורקעים כבר כמה ימים בגלל איזשהו זיהום בדלק, דווקא בשיא הקיץ. עדיין אין התייחסות רשמית של המשטרה לנושא, מה בדיוק הסיפור בעניין הזה, ודאי שיהיה מעניין לקבל אותה. כרגע השריפה היא יחסית ברגיעה, ועוד מעט הגיעו לשליטה, אז זה פחות רלוונטי, אבל ודאי שבשיא הקיץ, אם יהיו מקרים נוספים, ודאי שזה יהיה מאוד מאוד רלוונטי. נזכיר עוד דבר, לפני שבועיים, בגלל החורף הגשום שהביא לצמחייה מאוד עשירה, גם פה, גם במקומות אחרים, נציב הכבאות דדי סיטחי הוציא צו באופן תקדימי שאוסר לגמרי הדלקת אש בגלל הפוטנציאל הגבוה לשריפות. עד כאן זה יחסית עזר, זה הוריד את פוטנציאל השריפות. פה, ככל הנראה, השריפה הזאת, לפחות מהדיווחים שאנחנו שומעים כאן מהאנשים שהיו כאן בעת פרוץ השריפה, היא בגלל איזשהו מטווח שמופעל כאן בסמוך, מישהו צריך לתת על זה את הדעת, אבל השורה התחתונה, כן. שיש כאן רגיעה ועוד מעט גם צפויים להגיע כאן לשליטה.
רועי, תודה רבה לך. ועוד מעט אנחנו ננסה להבין האם יש קשר בין התחזקות הימין בישראל לבין התחזקות הימין באירופה או בארצות הברית, וגם אם נדבר עם נציגי התנועה שמוחה בתוקף על מתן יותר ויותר אפשרויות לישראלים לשאת כלי נשק, אפרופו האסון הגדול שקרה בחניון, בקניון ברמלה, שבה ירה אדם בן 76, אדם בן 40, רק בגלל מריבה על מקום חניה. עוד רגע. הערב נארח את הסופרת דורית רביניאן, שספר הילדים שלה עובד ליצירת מחול על ידי אבשלום פולק. נארח גם את המלהק, מורן מרציאנו, וננסה להבין איך מלהקים תוכנית ריאליטי. ונבדוק למה מיליוני אנשים בעולם מתחפשים לדמויות אנימה יפניות. גאולה ולונדון הערב כמידי ערב, 7:20, כאן 11. התוכנית בחסות. התחזית למחר? למי אכפת? רק אתם שולטים במזג האוויר. בקיץ הישראלי, טורנדו. מטיילים, זורמים, אוכלים, ישנים, נהנים בגליל. הרשות לפיתוח הגליל. חברים, אני יודע שאתם באמצע דברים ממש חשובים, כמו לא לעשות כלום, כבר חודש. אבל רגע, ריכוז. באתי כדי להציע לכם לרכוש מקצוע שווה אחרי הטיול. הנדסת תוכנה. שנתיים לימודים, מקצוע מבוקש ואחלה משכורת. אפשר להמשיך את מה שעשינו עד עכשיו. נגמר הטיול. לימודי הנדסאות במכללות הטכנולוגיות של מהט ייקחו אתכם רחוק. היכנסו לאתר המכללות הטכנולוגיות. ברוך הבא. אבא שלי נפל בשבי במלחמת יום כיפור. זה אולי יצר אצלנו איזשהו חוסר ביטחון. הבנתי שאני צריך לבשל את מי שאני. זה ממכר, הביטחון הזה. את יודעת שאת סובלת מחוסר ביטחון עצמי? ראשון, בכאן 11, אנחנו על המפית ושבס. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אני אתי איטב, הייתי מורה במשרד החינוך 35 שנה. זה טור א' נגד טור ב'. הגעתי למסקנה שהבעל שלך פשוט קמצן. פעם שנייה שהוא הראה את קמצנותו. קמצן ברמות. ניפגש בלובי, סדרה חדשה, שלישי, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו, כאמור, אנחנו מנסים לברר אם יש קשר בין התחזקות הימין בארץ להתחזקות הימין באירופה ובארצות הברית, ועד כמה יש שימוש במנהיגים שנחשבים אנשי ימין במסגרת תעמולת הבחירות כאן בארץ. ואני רוצה לומר שלום לעדי קנטור, שלום. שלום. חוקרת מכון למחקרי ביטחון לאומי, מומחית לאירופה ולימין הקיצוני באירופה. אבל לפני כן, בואי נסתכל רגע ביחד על הקמפיין של נתניהו, מנהיג מליגה אחרת, ותמונה שלו עם טראמפ ועם פוטין. מה מאפיין את האילונות הגבוהים האלה עליהם נתלה נתניהו? תראי, אני חושבת שבהחלט יש מכנה משותף בין כולם. הם בעצם פונים, וזה משהו שבהחלט מאפיין את הפופוליזם, את עליית הפופוליזם בראייה העולמית שלה, הם פונים לרגש. וזה אולי הכלי ונתניהו? זה אולי הכלי האפקטיבי והיעיל ביותר לפנות לרגש, למחנה המשותף שמצוי אצל כולנו, ולבעיות שמטרידות את האדם שיושב מול מרקע הטלוויזיה, ולדבר אליו או אליה. ולכן זה כל כך עובד. אם, הרי ברור שאנשי נתניהו בחנו טוב טוב את הדמויות שהם בחרו להכניס שם לשלטים, והבחירה בפוטין וטראמפ, מה היא אומרת עלינו, על המציאות הישראלית? תראי, אני פחות עוסקת בחברה הישראלית, אני יותר באמת עוסקת במגמות שקורות כרגע באירופה, בהקשר הבינלאומי גם, אבל אני חושבת שיש הרבה דמיון. זה נורא איש חזק כזה, נכון? שלא בטוח שערכי מוסר זה מה שמאפיין אותו. למה אנחנו כל כך... זה נכון בטח לפוטין ולטראמפ. למה אנחנו אבל כל כך משוועים לאיש החזק הזה? או האיש, שכרגע הוא לא מוגדל, לאיזו אישיות חזקה, למנהיג חזק, או מנהיגה חזקה, שיגאלו אותנו מהצרות שלנו, מהקשיים שלנו. למה באמת? כי אנחנו משהו לא חזק בתוכנו. משהו, וזה קשור מאוד לחוסן חברתי ולחוסן לאומי. מה, יש לנו איזשהו פחד? יש לנו איזה פחד? בהחלט. והמנהיגים האלה מלבים את הפחד או מרגיעים את הפחד?
אני חושבת שזה מאוד תלוי סיטואציה, ואני חושבת שזה מאוד תלוי אירוע. אם תסתכלי על נתניהו למשל. אני לא ארצה להגיב לעניין הזה, כי אני לא חוקרת את החברה הישראלית, אבל okay. באמת, אני חושבת שהמגמות היותר מעניינות הן כשמסתכלים במבט על, ברמה של תיאוריה, ולהבין למה זה קורה, ולמה זה קורה עכשיו. למה זה קורה עכשיו? למה עכשיו? יש תסכול, אני לא מדברת ספציפית על חברה מסוימת, okay. יש תסכול בקרב אזרחים, תסכול, אתה יודע, זה דברים שיכולים לנבוע, למשל, מחוסר שוויון בין אזרחים. תחושה של אזרחים שנשארו מאחור ולא דואגים להם. זה בטח בוחרי טראמפ, בטוח. למשל, ואני יכולה להצביע גם הרבה מאוד בוחרים שנמצאים עוד באירופה, זה נמצא בגרמניה, זה נמצא בצרפת, זה נמצא באיטליה, וזה נמצא בפולין ובהונגריה. אנשים שמרגישים המפסידנים של החברה, אלה שהחברה שכחה אותם, ההיסטוריה אולי שכחה אותם, וזה הזמן של התגובה, ולכן זה מדאיג מאוד מאוד. אבל מצד שני, דווקא האנשים האלה, וזה נכון גם לגבי נתניהו, הם אנשים שתומכים בהקטנת המעורבות הממשלתית במשק, הם תומכים הרבה יותר בשוק חופשי, בהפוך על הפוך, זה בדיוק מה שהאנשים האלה, שהם בדרך כלל אנשים מהשכבות הנמוכות, לא צריכים. והם עדיין מצביעים לאנשים האלה. נכון מאוד, משום שאני חושבת שאנחנו מחפשות אולי לעשות איזושהי רציונליזציה של העניין, ולרציו אין בעצם קשר לעניין הזה. אנחנו מדברות ברמה הרגשית, ברמה שיש פה דיסוננס, ממש סוג של דיסוננס קוגניטיבי, שאין קשר בין האינטרסים, באמת האינטרסים של הציבור הרחב, לבין משהו בסופו של דבר הוא בוחר בסופו של יום, וזה קשור לפחד, לתסכול, טינה, בושה, מצבים קשים שנמצאים עם אזרחים בכל רחבי העולם, בגלל שיטה מסוימת כלכלית. אבל זה נכון רק למה שאת מכנה פופוליזם יכול להגיע רק מהימין, או שיש גם פופוליזם שמגיע מהצד השמאלי של המפה? אז התשובה היא, הפופוליזם קיים משני עברי המתרס. איפה יש מצד שמאל למשל? גם מהשמאל, משום שגם השמאל משתמש ברגשות מסוימים, כמובן, כן? תני לנו דוגמה למשל, ברני סנדרס? למשל, איטליה. אני יודעת מה, למשל מדינות שהוקו קשות בגלל המשבר הכלכלי של 2008, יש גם מנהיגים פופוליסטים מן השמאל הקיצוני, שמדברים למשל נגד מהגרים, שיש להם בעיה עם הגירה לאור. אבל הימין עדיין יותר מצליח בתוך הז'אנר הזה של הפופוליזם, נכון? נכון, כי הוא מנגן על הפחד. הימין מנגן על הפחד? הימין הפופוליסטי הקיצוני מנגן על הפחד, ודואג כביכול לאינטרסים של העם, כביכול לאינטרסים של ההמון, ומנגיד כמה שיותר את אנחנו מול הם. מי אנחנו? אנחנו לא הם. זאת הקצנה. זה עניין של זהות. נכון, זאת בדיוק הקצנה. אני רוצה רגע לשאול אותך לגבי דמוקרטיה ישירה. העם יאמר את דברו, כמו הצבעה במשאל עם בבריטניה על הברקזיט. זה יכול איכשהו לשנות את פני הדמוקרטיה, או שזה יביא להקצנה עוד יותר גדולה לדעתך? תראי, זו שאלה טובה מאוד. העם אומר את דברו, אם אני כחוקרת גרמניה, אני יכולה להגיד לך למשל, הצעדות שהיו שם כל ימי שני, כל יום שני, צעדות הפגידה, שאת רואה מה כתוב על השלטים שלהם, אנחנו העם, wir sind das Volk, אנחנו העם. אני לא בטוחה שגרמניה של היום תרצה את העם הזה כמנהיגי העתיד של גרמניה. אני מקווה שהם לא מייצגים את הרוב, אבל הם בטח לא מדברים בשם המיעוט, ואנחנו צריכים לזכור, כמו שפרופסור פוג אמר מקודם, שדמוקרטיה היא גם, בהחלט, גם שמירה על זכויות המיעוט, ולא רק על זכויות הרוב. כן, נקווה שהם זוכרים את זה, מנהיגי הימין הפופוליסטי. אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה רבה, עדי. אנחנו רוצים עכשיו לחזור באמת לרצח, כרגע צריך לקרוא לזה חשד, לרצח מזעזע בחניון של קניון עזריאלי ביום ראשון, הרצח של אופיר חסדאי בשל ויכוח על מקום חנייה על ידי אדם בן 76 שהחזיק אקדח, עורך הדין שלו אומר שהוא לוקה בדמנציה, אבל זה מעלה בכלל את השאלה הגדולה לגבי החוקיות של החזקת נשק, ואני רוצה לומר שלום לרלה מזלי, שלום לך. היי, רכזת שלום. פרויקט האקדח על שולחן המטבח, בואי מילה אחת על הפרויקט ברשותך. כן, זה פרויקט של אישה לאישה מרכז פמיניסטי, והוא מנהיג, מוביל קואליציה של 16 ארגוני חברה אזרחית. שקוראים לצמצום דרסטי של כמות הנשק במרחב האזרחי, לחקיקה מונעת ואכיפה מונעת. אבל כרגע מה שקורה בשטח זה בדיוק ההפך, נכון? נכון? אז בואי נזכיר שיש שדולה לעיצוב מדיניות נסיעת כלי עירייה נכון. בישראל, שמי שבעצם הקים אותה הוא שר המשפטים הנוכחי אמיר אוחנה. נכון. השר לביטחון פנים ארדן הוביל את רפורמת הרישיונות, ובעקבות הדברים האלה יש יותר ויותר רישיונות שניתנים בקלות להחזקת כלי נשק? כן, יותר רישיונות, יותר בקלות. נכון, בדיוק. בעצם יש מדיניות של חימוש אזרחי המוני. חימוש אזרחי המוני? זה לא מרחיק לכם מה שאת אומרת עכשיו? 600 אלף מועמדים חדשים
הותר להם לקבל, לפחות לפנות לקבל רישיון לנשק. ועד כמה יש מסננת בכל מה שקשור לקבלה? זאת שאלה טובה. אנחנו, בדוח הזה שפרסמנו... אני רק רוצה לקרוא אותו, נשק קל במרחב האזרחי לא נצור. כן. כמה כלים וכמה פיקוח. נכון. זאת אומרת, יש הרבה מאוד כלים ומעט מאוד פיקוח. נכון. אז וזה פורסם לפני שנתיים וחצי. לפני השינוי הרדיקלי, שנקראת בטעות רפורמה, אבל היא בעצם... שינוי מדיניות רדיקלי לכיוון של חימוש הרבה יותר המוני, כשזה מצטרף גם לתיקון לחוק שעשה השר ארדן עם תחילת הכהונה שלו, שביטל את האיסור על חברות אבטחה לשלוח את הנשק שלהם הביתה עם מאבטחים, הוא בעצם נתן היתר גורף שמתחדש אחת לחצי שנה אוטומטית, למאבטחים, לשאת נשק בכל מקום, בכל זמן. אבל מצד שני, במדינה כמו ישראל, שבאמת היא מדינה מוכת טרור, והטרור לצערנו עלול לתקוף בכל מקום, אולי יש היגיון בזה שאזרחים יישאו כלי נשק? בהרבה מאוד מקרים, האזרחים הם אלה שמגיעים ראשון למקום, והם מתמודדים עם המחבל. הרבה מאוד זה מה שאומרים לנו. את המספרים של הרבה מאוד האלה לא ראינו. למה? כי המשטרה לא סופרת ולא מפרסמת סטטיסטיקות מסודרות ועקביות על פני זמן. זה הגיוני, יש בזה היגיון. שמה? שאזרחים שחשים מותקפים, שחשים עירומים וחשופים למול סכנה של מחבל, רוצים להחזיק כלי נשק. אמר לי פעם בעלים של חברת אבטחה, שנשק מייצר תחושה של ביטחון, והמציאות הרבה יותר עגומה. הוא, למאבטחים שעבדו אצלו, נתן הנחיה ברורה לא לראות. נקודה. והוא ידע מה הוא אומר. כי זה מסבך עוד יותר. כן, המיומנות שנדרשת לתגובה מהירה בזמן אמת, ואנחנו גם לא סופרים את אלה שנהרגו סתם. אנשים, אנחנו יודעים שיש אנשים חפים מפשע, נתחיל מבקש המקלט האריתריאי בבאר שבע, דרך שמחה חודטוב שנהרג בירושלים ברכבת הקלה. אנחנו לא סופרים אותם ולא זוכרים אותם. זה לא נצבר בזיכרון. מה שנצבר זה נשק יעזור, נשק יגן. אני רוצה לשאול אותך לגבי הורים שנלחמים על כך שהמאבטחים במוסדות החינוך יהיו מאבטחים חמושים, שהם עשו כלי נשק. אותם את יכולה להבין? להבין אותם אני יכולה, אבל הם חיים בטעות. למה? כי גם בבתי הספר, בתוך עשור, היו שלושה מקרי ירי שהרגו, שלוש פציעות, היה תלמיד שחטף נשק והתאבד, זה לא נצבר, זה לא נרשם, זה לא בתודעה הציבורית. אוקיי, אנחנו נעצור כאן את הנושא החשוב הזה. גם כן, אני מאוד מודה לך שבאת אלינו, אלה מזלי. תודה רבה. כזה פרויקט האקדח על שולחן המטבח. וכעת אנחנו לעניין אחר, בבית עמיחי יקיימו מרתון סרטים ישראלים, מקיימים אותו מדי שנה בתשעה באב, ובמסגרת הקרנות השנה יוקרן הסרט אורי זוהר חוזר, תכף נדבר על האישיות המאוד מיוחדת, וננסה גם לקשור בינה לבין תשעה באב, לבין שינוי אורח חיים קיצוני. הנה קטע מהסרט. הסרט האחרון שעשיתי היה הצילות למציל. כתבתי את התסריט, וכבר הייתי בתהליך התשובה. כבר שמרתי מצוות, שבת, כשרות, תפילין, קריאת שמע. והיום הראשון לצילומים, הגענו בבוקר עם הזריחה, לפני הזריחה, 3:30-4 בבוקר, כל הצוות עומד, 50 איש, פרוג'קטורים, מסתכלים עליי, נו, להכין את השוט הראשון. ופתאום ירד עליי כזה קור, ככה יורד, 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 על כל הגוף שלי, על מה שכולי קופו, וסימן שאלה אדיר לפני עיניי, ובתוך הראש מהדהד לי, מה אני עושה פה? זה היה נורא. מה אני חשבתי לעשות חודשים על גבי חודשים? על הסט? ואחרי זה חדר עריכה. הפער בין איפה שהייתי כבר, לבין מה שאני עושה, היה נורא והיום. התאוששתי ואמרתי, אין ברירה, גם אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה, אתה לא יכול לבטל את זה. אם היה לי 500,000 לירות, הייתי נותן בשביל לצאת מהעניין. כשיראו את הסרט הזה לציבור בפעם הראשונה, אני חיכיתי שכולם ייכנסו, נכנסתי אחרי כולם, עמדתי 10 דקות, יצאתי ולא ראיתי את הסרט. שלום לי, אני יניב סגלוביץ'.
שלום. במאי ותסרטי הסרט, אתה עשית אותו במשותף עם יניב סגלוביץ', אתה יכול להבין למה... דני רוזנברג. דני רוזנברג, נכון? דני רוזנברג, אתה עשית אותו עם יניב סגלוביץ', אתה יכול להסביר למה סרט על אורי זוהר מתאים להקרנה בתשעה באב? אני חושב שהסרט הספציפי הזה על אורי זוהר מתאים להקרנה בתשעה באב, מכיוון שהוא עוסק בבסיס, ברעיון של כפרה. כפרתו של אורי זוהר. כפרתו של אורי זוהר. מהי כפרתו של אורי זוהר? אני חושב שהיא יומיומית. אני חושב שאורי זוהר עצמו בתהליך שהתחיל ולא נגמר. סליחה, במעבר חד אל הכנסת, מכיוון שיושב ראש כחול לבן בני גנץ נמצא שם כעת, מגישים את רשימת כחול לבן, ובואו חוזרים אלייך, כתבתנו יערה שפירה. כן, יערה. כן, כן, ליאת. אנחנו ממתינים כאן להצהרה של יושב ראש כחול לבן בני גנץ, הם מגישים כאן את רשימתם. אני מזכירה שעל פי הערכות מדובר ברשימה שתהיה זהה לרשימה שעברה, למרות ההתלבטויות של הרגע האחרון. הנה הדברים מתחילים. שלום לכם וערב טוב. אני שמח להיות כאן היום כמי שמוביל את כחול לבן ביחד עם חברי יאיר ועם השותפים האחרים להנהגה וכל חברי הכנסת. אנחנו שומעים הרבה מאוד על ייחודים במערכת הפוליטית. הדבר הזה הוא תוצאה ישירה של המפץ הגדול, של המפץ הגדול שערכנו לפני חצי שנה בחיבור האולטימטיבי שיצרנו בכחול לבן, ואנחנו רואים איך כל המערכת הפוליטית מתארגנת סביב העניין הזה. אנחנו מתכוונים להציב אלטרנטיבה שלטונית, מתונה, ראויה, מכבדת ומאחדת למול מה שמסתמן כברית קיצונים שתכליתה להבטיח את ברית החסינות של נתניהו ביחס לכתבי האישים שחס וחלילה יעלו נגדו. אנחנו נמשיך קדימה, נצא לקמפיין, נוביל את מדינת ישראל למציאות אחרת. אני מאחל לכולנו שתהיה תקופת בחירות מכבדת, מכובדת, אנרגטית, תקיפה, אך שלא תלך למקומות נמוכים שלא ראוי לגשת אליהם. יש לנו עם שלם שמסתכל עלינו, כל החברה הישראלית, על כל מרכיביה, יהודים וערבים, דתיים, חילונים, חרדים וכל מגזר שהוא זכאי לקבל יחס הוגן, שיח מכבד, הצגת עמדות, ויכוחים נוקבים, אבל מערכה ראויה. אנחנו נוביל את ישראל לדרך חדשה, אנחנו נוביל את ישראל לדרך חדשה, מסודרת, מכבדת, נקרא לממשלת אחדות והסכמה מיד לאחר הבחירות, נקווה שתעבור לכולנו מערכה מוצלחת ומכובדת. אנחנו גאים ברשימה שעומדת, אנחנו גאים ברשימה שיש לנו, מכיוון שהרשימה שלנו היא נבחרת משהו. דברים ממלכתיים של בני גנץ, יושב ראש כחול לבן. אנחנו חוזרים אל אורי זוהר ואל הסרט שלך ושל יניב סגלוביץ', דני רוזנברג. התחלת קודם לכן להגיד שאורי זוהר חי כפרה מדי יום ביומו. אתה יכול להסביר את זה? כפרה או תיקון. אני חושב אורי עצמו מדבר על כך בסרט. אורי חזר בתשובה לפני יותר מ-40 שנה. מאז הוא עוסק בניסיון לתיקון המידות. הוא מודע לכך שכחילוני פגע באנשים רבים, פגע בנשים רבות, והוא שגה מבחינתו. הוא מנסה כיום, יום-יום, להיות אדם טוב יותר. אבל אתה יכול להסביר איך אורי זוהר מלכתחילה בכלל הגיע למצב הזה, שהוא הפך להיות אורי זוהר כמו שאנחנו זוכרים אותו? תראי, אני לא פרשן לענייני אורי זוהר היום. אנחנו הגענו אל אורי זוהר מלכתחילה כסטודנטים עוד. שהריצו את אורי זוהר של פעם, כן? שאהבו את הקולנוע של אורי זוהר, והמפגש בינינו גרם לנו, לי ולשותפי הניב, להכיר את אורי זוהר בגרסה החרדית היום. גרם לי להסתייחס עליו באופן מורכב יותר, גם לאורי זוהר של אז וגם לאורי זוהר של היום. אתם בעצם נותנים, הוא נותן לכם ללוות אותו בשיעורים של הרמח"ל, שהספר המרכזי שלו, מסילת ישרים, הוא אבן היסוד בתורת המוסר ביהדות. זה שוב מוסר במובן של מלחמה ביצר, זה מה שעושה אורי זוהר כל הזמן? אני חושב שהמלחמה ביצר הרע היא בבסיס, כמו שאמרת, של הרמח"ל, של מסילת ישרים ושל דרך השם, וזה חלק מהתהליך של אורי זוהר, אבל מה שאנחנו ניסינו להעביר בסרט, שלמעשה המלחמה ביצר הרע מתקיימת, ממש עוברת כחוט השני בכל הסרטים של אורי זוהר. כמעט החל מהסרט הראשון, את רואה בכל הסרטים, ובסרטים, בטח בסרטים המרכזיים, גבר
לרוב גם בגילומו של אורי זוהר, שנאבק בשדים הפנימיים בנפשו ולא מוצא מזור לכאבים שלו, פוגע באנשים, ולרוב מסיים גם את הסרטים במבוי סתום. איש מרתק, ללא ספק, זה בטוח. אז פשוט צריך לצפות בסרט, בסרט שלכם, אורי זוהר חוזר. אגב, הסרט הזה, רק במילה אחת, איך קיבל את הקהל את אורי זוהר בין ה-82? תראי, הסרט שנעשה עבור ערוץ 8 ובתמיכה של הקרן החדשה, גם הוצג בעקרונות מסחריות, שזה דבר נדיר בקולנוע דוקומנטרי, גם מועמד עכשיו לפרסי אופיר. כלומר, הוא ממשיך לרתק אותנו, האיש המרתק הזה, ללא ספק. אורי זוהר חוזר, יוקרן במרתון הסרטים הישראלי השנתי שמתקיים בתשעה באב, בבית אביחי. דני רוזנברג, אני מאוד מודה לך, תודה רבה לך. ועוד מעט, 5 שנים לצוק איתן, אנחנו נדבר כאן עם אחד החיילים שחזר, הלום קרב, ומחליט לספר את הסיפור שלו לכולן. התחזית בחסות סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. והתחזית לשבוע, סכוניה דלמות. אין, בקיץ הישראלי, טורנדו. סטאר 7, תתרגלו לישון אחרת. לישון עם סטאר. התחזית למחר? למי אכפת? רק אתם שולטים במזג האוויר. בקיץ הישראלי, טורנדו. ברוך הבא. אבא שלי נפל בשבי במלחמת יום כיפור. זה אולי יצר אצלנו איזשהו חוסר ביטחון. הבנתי שאני צריך לבשל את מי שאני. זה ממכר, הביטחון הזה. את יודעת שאת סובלת מחוסר ביטחון עצמי? ראשון, בכאן 11, אנחנו על המפית ושבס. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות לייט. עוברים דירה? לייט. לייט. מחסני תמורה. באתי, נדלקתי. There's been another astonishing achievement for the Israeli cyber industry. אתם לומדים בחינוך הטכנולוגי מקצועי במשרד החינוך. הבחירה במקצוע לעתיד היא שלכם. עם מסלולים רבים כל כך, שפע של מקצועות והתמחויות. כל מה שאתם צריכים לעשות הוא פשוט לבחור. החינוך הטכנולוגי מקצועי במשרד החינוך, גם בגרות וגם מקצוע. העתיד מחכה לכם. מידע באתר משרד החינוך. מחר בסוכן תרבות, הסרט החיוך האטרוסקי שובר קופות בישראל. נצ'י נפש חוזר עם אלבום חדש וגם עם שם חדש. רננה רז חוגגת יום הולדת בשאלון. עוד המון דברים, מחר, 19:00. נתראה. מוות במשמרת זה דבר נורא. מה, עכשיו אני אסתובב עם הטייטל הזה ואגיד, יש לי אוטיזם? זה הרס לי את הילדות. לפחות לזה שימוש, כי זה מפלוס סם האוכל. זה הופך אותך לצל של עצמך. הרגת פעם מישהו? אני יכול לא לענות על זה? אתם חרות שם שואלים את השאלה הזאת. סליחה על השאלה, עונה חדשה. שלישי, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו, אסי צובל חזר ממבצע צוק איתן עם תופעות של בכי, של עצבנות, תופעות בלתי מוסברות שבהמשך הוא הבין שמדובר בתופעות של פוסט-טראומה בצד הטיפול הקשה שנמשך 3 שנים. אסי, שהוא שחקן כאמור, החליט ליצור מחזה יחיד, שהוא גם אמצעי טיפולי והוא גם הופיע איתו ברחבי הארץ. בימים אלה אנחנו מציינים 5 שנים למבצע צוק איתן, ואסי נמצא איתנו כאן באולפן. שלום, אסי. שלום. מה זה טראומה של אחרי מלחמה? תאר לנו.
במה זה מתבטא? כן. זה מתבטא כמו שציינת, בהתקפי בכי, עצבים, התקפי חרדה, דיכאונות, מחשבות אובדניות, כל הטוב, כל הטוב שחושבים, בזה זה מתבטא. אם, כדי לנסות להסביר את זה, כמו שיש לנו זיכרון ויזואלי, ושאנחנו רואים משהו והוא מזכר לנו משהו, ראיתי את זה. אז יש גם זיכרון רגשי לצורך העניין, ואתה פשוט נמצא באיזושהי סיטואציה. במקרה שלי, נניח, הייתי לפני הצגה, ופתאום משהו הזכיר לי את המלחמה, ואתה פתאום רגשית, במקום להיות בהכנות, בפריסט שלפני הצגה, אתה מרגיש שאתה לפני הכניסה לעזה. עכשיו, אתה... מה מרגישים לפני הכניסה לעזה? זה לחץ, זו אימה. ואת זה אתה מרגיש לפני הצגה. כן. כשאתה לא נמצא שם בכלל. כן, וזה... זה תוקף אותך פתאום בכל מיני רגעים בחיים. כן, זה נקרא, כן, כל מה שבעצם מעורר, זה מעורר את זה, טריגר, בעצם בשפה המקצועית קוראים לזה טריגרים, פשוט טריגרים, שפשוט מעוררים את התחושות. בוא נראה כבר קטע מתוך הצגת היחיד שלך, הנה. ערב טוב, פלוגה א', עוד כמה דקות אנחנו הולכים להיכנס לעזה. סופר! איפה נורון גפה עליך? סופר! איך אתה רוצה שאני אוריד את התחבושת למטפחים לנורון? סופר! תמצא! אני יוני ואני עובד סוציאלי, ואני מטפל בפוסט-טראומה בשיטת EMDR. פוסט-טראומה? אני? אני על האוטובוס בדרך לעזה. הנהג שם את הסרט מבצע סבתא. אולי יש משהו בשקט שלנו שמעי גם עליו. אולי באוטובוס הזה ישב חייל שנהרג, אני לא רוצה להיות האחרון שראה אותו, האחרון ש... אמר לו שלום. אשכנזי! אנחנו לא נכנסים, אנחנו פלוגה א', אבל אתם נכנסים, לא? חסן! אשכנזי! נהרג! מאמי? כל מה שאתה צריך לעשות זה להחזיק זיכרון בראש ולעקוב עם העיניים אחרי האנטנה. הרגשתי שאלוהים תופס אותי בצברון כמו גנגסטר ומכריח אותי לבחור. אז הוא הביתה, בלי חרטות. אם אני לא אחזור הביתה, מי יאהב את שרון? מי יהיה אבא של הילדים שלי? אני רוצה לעשות את זה. 3 שנים לקח לי לאבד את 18 ימי הלחימה שלי. 3 שנים לקח לי לחזור הביתה. וואו. שרון זאת אשתך, כן. בוא נזכיר, ואתה מדבר שם על אשכנזי, שהוא חייל שלחם בפלוגה מקבילה אליך, כן. והוא נהרג במלחמה. ובוא נזכיר שאתה בעצם מגיע מהתנחלות, אתה בן לציונות הדתית, שזה חבורה של אנשים שמתנדבים לצהל, ויש שם באמת מוטיבציה לשרת ביחידות קרביות. זה קשה יותר כשאתה בציונות הדתית לבוא ולפתוח את הנושא הזה של הלם קרב? לא, אני חושב שזה קשה באותה מידה בכל המגזרים. לא, אבל איך מקבלים אותך בתוך הציונות הדתית שאתה בא ופותח בעצם את הדבר הזה? אני עוד פעם, אני לא מרגיש שהתגובות דווקא אצלי בבית הן שונות מהתגובות בחוץ. תראי, ההצגה בכללי היא מגיעה בגישה קצת אחרת. יש בהצגה, לא רואים את זה כל כך בטריילר שראינו, יש בה גם המון הומור. אני מגיע מעולם של תוכניות ילדים, ויש בה המון הומור והמון רגעים מצחיקים. אז אם אנחנו, בוא נעצור רגע בעניין של תוכניות ילדים, לא סתם מגיע בתוכניות ילדים, אתה כוכב של ילדים בעצם במגזר, צריך לומר, כן, סוג, כן. של, סוג של יובל המבולבל כזה. של הדתיים, כך יובל כמו. המבולבל של הדתיים, כן. פתאום בא ושובר חזק ועושה הצגה על הלם קרב, איך כן. הדבר הזה מתקבל? ההורים לילדים שאהבו אותך בתור יובל המבולבל מוכנים לקבל אותך בתור החייל שחזר הלום קרב מעזה? כן. ומקבלים בחיבוק מאוד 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 גדול. מי שרואה את ההצגה, אחת התגובות שאני הכי שמח לקבל, היא שאומרים לי, תשמע, אני עברתי את כל המנעד הרגשי בהצגה שלך, מצחוק ועד להתרגשות ואפילו לבכי. וכן, אנשים מקבלים את זה. אני חושב שדווקא לראות אדם שהוא יוצר, והוא גם עובר תהליכים מורכבים וגם יודע להביא אותם לבמה, אני חושב שזה דבר שהוא... מאוד מאוד חיובי, שאנשים מקבלים אותו מאוד מאוד טוב. אתה יכול לתאר את הרגע בקצרה, את הרגע שבעצם הבנת שאתה אסי הלום קרב? כן, זו שאלה, קודם כל הלום קרב, אני יכול לתאר את הרגע שאני הרגשתי שמשהו לא בסדר. אני גם מדבר על זה בהצגה. אני חוזר הביתה,
אחרי הצגה, חוזר לחיים, אחרי המלחמה, אתה חוזר לחיים. ואתה, ויש שם משפחה וילדים חמודים, אנשים מאוד מאוד חמודים שאתה מכיר אותם, אבל אתה מרגיש נתק רגשי מהם. בינך לבין הילדים שלך. ביני לבין הילדים, ביני לבין אשתי, וכל אחד שיבין, והדברים ברורים, אנחנו לא צריכים לתאר מעבר לזה, יש פה איזשהו נתק רגשי. למה יש נתק רגשי להלום קרב? למה אתם, מה אתם שמים, הגנה, מסכה? זו שאלה טובה. תראה, קודם כל, יש גם קטע בהצגה, אני נפרדתי מהמשפחה. לפני שנכנסנו לעזה, אמרו לנו, חבר'ה, קחו את הטלפונים, עוד מעט לוקחים את הטלפונים, אתם נכנסים לעזה. יאיר אשכנזי, השיחה הזאת שהוא ניהל, וכולנו היינו בתודעה הזאת, אבל השיחה הזאת שהוא ניהל לפני, זו הייתה השיחה האחרונה עם המשפחה שלו, זה אמיתי. אני נפרדתי מהמשפחה, אני נתתי להם צוואה. יש אנשים שחזרו הביתה, אוקיי, עכשיו אני פה והכל בסדר, ויש אנשים שחוזרים הביתה והם לא מסוגלים לעבור את הפער הזה, שאתה ברגע שאתה נפרד ואתה אומר שלום, אתה לא מסוגל להיכנס. יש כמובן גם תהליכים רגשיים נוספים, אתה חי במין סוג של שני עולמות. פיצול כזה, אתה מגן על עצמך. בוא נזכיר שלהצגה שלך כרוכים חוזר הביתה, ואתה מעלה אותו במסגרת תיאטרון פסיק. תיאטרון פסיק, וגם בכל הארץ, אבל תיאטרון פסיק הם אלה שבעצם לקחו את הפרויקט הזה, הרימו אותו, אני רוצה לך שאלה לסיום, תשובה קצרה, אתה הופעת ממש עכשיו בפני היחידה שאיתה שירתת בעזה, אנשים שהיו איתך שם. נכון. איך הם הגיבו? התגובות היו מדהימות, מדהימות, מדהימות. זה הייתה לידה מחדש של ההצגה. היה מאוד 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 מרגש. הם הזכירו לי דברים שאני לא זכרתי, וזו הייתה חוויה מאוד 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 מיוחדת ומרגשת. אסי צובל חוזר הביתה. הצגת יחיד במסגרת תיאטרון פסיק. אני מאוד מודה לך ששיתפנו, תרגיש טוב, ששיתפת אותנו. תרגיש טוב, אסי, תודה רבה לך. ועם העניין הזה אנחנו מסיימים, אנחנו מחכים לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב וגם באתר וביישומון של כאן. ועדכונים שותפים יקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. ועכשיו, ערב טוב למואב ורדי. ערב טוב אליה.